פה ברווזים, אגם קטן לברווזים, אווזים, ברווזים. ברווז גדול עם מקור ענק, שותה במים, ממש הוא שותה במים. שותה במים. עזים, ממש עזים. מאוד יפה. גם שם גמלים ואיילים. איילה, צבי, תקראו לזה מה שאתם אוהבים. מה שבאמת. זה נראה לי כבש. כבש. אלפק. אלפק. יפה מאוד, גן לצידו פארק ענק, ממש מקום מדהים.